היום החלטתי אחת ולתמיד ללכת לבדוק מה באמת קורה בפורום קהלת. הארגון הזה שיעני עוסק בריבונות לאומית וחירות פרט, מי מממן אותם? כמה כסף יש להם? איך הם מהנדסים לכולם את התודעה? ורק עליהם זה לא עובד. מי עובד שם בכלל? ומה מייצגים? בטוח זה כאן? עם ועולם השמונה. כן, זה כאן. משהו לא מסתדר לי, כל הכסף שלהם, ולא יכלו למצוא איזה בניין יותר... אני צריך להתאים את עצמי קצת למקום. עם זה, אין מצב שמישהו חושד בי. כאן, במעוז הליברטטנים. ליברטריאנים, אם כבר. מעוז הליברטטנים. ליברטריאנים. ליבר מה? מה יש לנו כאן? בואו נראה את זה. אפשר לראות כאן בבירור ש... אין ספק שזה מוכיח את זה ש... לא חשוב. ניקח את זה, נוציא מזה משהו. אני כבר מריח משהו עסיסי מתבשל כאן. הנה, הקפיטליזם החזירי. מעניין. הופה, זה בשביל בתי המשפט. לא משנה. המקום הזה שפועל להדרת נשים. אתה מפריע. בוא נראה מה יש כאן. זה לא יוצא מכאן, אתה שומע? איזה מקום סחי. בוא נראה מה יש במחלקת חינוך. נשמע שהם באיזה דיון. הדתה. הדתה? ידעתי שהם עוסקים בהדתה במערכת החינוך. זה כל הדאטה שיש לנו ממערכת החינוך ומאפשרת לנו, זה מעולה. חשוב לראות שאנחנו מקדמים את האוטונומיה למנהלים במערכת החינוך. דווקא רעיונות לא רואים. אבל נשאר לשאול מה המניע שלהם לרעיונות האפלים האלו. כאן משתלטים על העולם. קיבל צפון, ושכר המזרח. למה שמישהו ירצה להשתלט על המקומות האלה? הנה האקדח המעשן. זה אותם אנשים שדגים בים המלח בלי רישיון. מה הם לא יעשו בשביל הטייקונים? גילינו כאן פורום מסוכן מאוד, שעושה דברים מאוד בעייתיים, והכל ממניעים ליברטטיאנים. את כל הרוע הזה הם הספיקו בעשור אחד. מה צפוי לנו מהם בעשור הבא? זה לא יאמן. יש פה כמות דבש שעולה על המותר בחוק. האמת, מה שעשו זה רק ההובלה. וגם זה יתבטל בקרוב. מה? איזה חוק מוזר? מה, אריאל, תקשיב, רציתי לדבר איתך. איתמר. מה, שנים לא נפגשנו. גבי, מה אתה עושה פה? תגיד, אתה עדיין בגדוד? לא, מזמן עברתי לאיזה חידה שעוסקת ב... טוב לראות אותך, מה אתה עושה כאן? אתה יודע, באתי להוכיח. מה קורה במקום החשוך והאפל הזה? מה זאת אומרת? נו, תראה בעצמך. עוסקים כאן בהדתה, בהטבות לטייקונים, בניסיונות לכבוש את העולם, אני לא צריך לספר לך. באמת? בוא אני אראה לך מה הולך כאן. ברוכים הבאים לפורום קהלת, מכון מחקר שפועל לריבונות לאומית וחירות פרט. פורום קהלת זה מכון מחקר שפועל בעיקר לשלושה דברים. האחד, להבטיח את עתידה של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. שתיים, לחזק את הדמוקרטיה הייצוגית. ושלוש, להרחיב את חירויות הפרט ולחזק את הכלכלה הישראלית. יש כאן משהו כמו 160 עובדים וכ-10 מחלקות שעוסקות בנושא הליבה. בוא תכיר. בראש פורום קהלת לכלכלה עומד דוקטור מיכאל שראל. כלכלן הראשי לשעבר, יש לו במחלקה כלכלנים וסטודנטים שעוסקים בנתוני מיקרו ומקרו, במצב מערכת הבריאות, שוק הדיור, תחבורה ועוד כל מיני.
טוב, אני רואה שכבר עברת על ספר התרשימים שלנו, בו אנחנו מנתחים את הכלכלה הישראלית ומציגים סוגיות מרכזיות במדיניות כלכלית וחברתית. כן, הוא ברור כשמש. אבל תגיד, מכל זה, איפה כדאי לי להשקיע בבורסה? אנחנו עוסקים במדיניות כלכלית וחברתית, לא בהשקעות בבורסה. כנראה שלא הבנת את הקונספט. ברור. במחלקה המשפטית יש לנו 8 חוקרים. המחלקה המשפטית עוסקת בבלמים ואיזונים בין רשויות השלטון ובמעמדה המשפטי של ישראל כמדינת לאום יהודית. קידמנו את חוק יסוד ישראל מדינת הלאום של העם היהודי, ואנחנו פועלים לקידום הפרדת רשויות בישראל. תגיד, קיבלתי בדרך דוח על נסיעה בנתיב תחבורה ציבורית. אתה יכול לייצג אותי מול העירייה? בשביל זה אתה צריך את מחלקת ליטיגציה. ליטיגציה? תירות משפטיות יוצאות ממחלקת ליטיגציה. המחלקה שלנו פועלת למשל לטובת עובדים שלא רוצים שיאגדו אותם תחת ארגוני עובדים. הפורום היה מעורב גם במהלכים להגברת תחרות והורדת חסמים בענפי חקלאות, וגם בסיוע לעולים חדשים לקבל רישיונות מקצועיים. וכך גם להוריד את יוקר המחיה, וגם לאפשר לאנשים לעבוד. אתם אלה שמסתובבים עם גלימות בבית המשפט? בדיוק. Objection! מחלקת משפט בינלאומי בראשות פרופסור יוג'ין קונטרוביץ' פועלת לחיזוק מעמדה של ישראל בזירת המשפט הבינלאומי. This is the department of global domination. We fight to prevent supposedly global norms from being used to dominate Israeli democracy and prevent Israeli sovereignty from being delegated to foreign decision makers. If it doesn't apply across the globe, if it doesn't apply internationally, it's not really international law. תמשיך לייצג אותנו בכבוד באו"ם. אנחנו עדיין בחוסר של יום אחד, זה לא מסתדר. מה? נעריך את חופשת פסח. מחלקת חינוך בראשות עורך הדין אביטל בן שלמה. חוקרי מדיניות חינוך, בואו תראה. אצלנו במחלקה עוסקים במחקר וקידום מדיניות למערכת החינוך בישראל. אז אתם בעצם מקדמים מדיניות שנועדה להקל על האזרחים? מנסים לפחות. שמע, הגעתי לכאן בחשש, אבל אחרי שלומדים, עכשיו אני יכול לשאול בכל. מה יותר טוב משוק חופשי, מביזור סמכויות בחינוך, ממערכת משפט הוגנת? לגמרי, ואנחנו נמשיך לעבוד בכל הכוח כדי להבטיח חיים טובים יותר במדינה הזאת. יודע מה? אני איתכם. אתה יכול רק לשכוח לי את החניה למטה? מאיזה פעם בה אני אבוא עם אובר? כן, ואני רוצה שתזכור את זה, כשאתה מצלם את הכתבה הזאת לרדיו, לאן אתה הולך? לא למדו להצדיע בדור הזה, מוגלב.